אין לו ריבון! ארבע, שתיים! תחצו, תחפה עלינו החוצים. יש? תן, תן אש, תן אש, תן אש. שימה לו בקדח. אני טוב. בוא, בוא. תגידו שמו ישראל! עוצר, עוצר! שייתר! שייתר, שייתר! שערו בבוקר! אנחנו באים! תן בקיר, מטפל בקיר. אחי, אני איתך, באתי להציל אותך. יאללה, בוא. בסדר. מה אתה צריך? טיפול, טיפול ראשוני, יש מי שצריך משהו? תעלו אותו למעלה, למעלה. עוד למעלה. ימינה!